מי יהיה בעלך? מי שיהיה בעלך הוא צריך את אבא של הילדים שלך. זה לא הדור של סבא, של אבא שלך, שאצלנו הכל זה הילדים. אנחנו חיים למענם ומוכנים למות למענם. היום זה דור שהתורה כתבה כאן, שאדם כבר לא חי למען, אלא למען עצמו. את רואה את הדור הזה, אני אומר לה. היום אנשים חיים למען עצמם. הוא צריך את הסיגריה שלו, הוא צריך את הגרס שלו, הוא צריך את החבר'ה שלו, הוא צריך את הסם שלו, את הבקבוק שלו, את הבילוי שלו, את הפעם בשבוע עם הקלפים. אמרתי, זה אבא של הילדים שלך? אחד שמחור? מי הבעל של ילדה בת 18? מי הבעל יהיה? מה מגדלים היום? מה מלמדים אותם היום? אתה מגדל להם את הבת שלך, אתה הולך מחר לחתן אותה, מה תביא לה? מה יש היום בחוץ? ילדים מכורים לטיק טוק, מכורים לאינסטגרם, מכורים כל היום לחיקויים, מעריצים אנשים הזויים. ילדים קטנים מכורים לסיגריה, זה כבר לא סיגריות, זה כבר סמים, זה ירוק, אצבע, חום, עם חיים שחורים. 85% מהדור הזה מכור לזה. אנשים היום יוצאים החוצה, מאמרים, לוטו, צ'אנס, טקסס, קלפים, תאבות, שוגעים, דור משוגע. זה לא דור של המבוגרים פה, מה הם ידעו? הם ידעו בית עבודה, בית עבודה, בית עבודה. מה הם ידעו? הולכים לטייל כל המשפחה, יוצאים... מה היה הבילוי של המבוגרים פה? ניחום אבלים, הכנסת אורחים, ביקור חולים. מה היום הבילוי של הילדים? לשים לך רגל, לצחוק עליך, לצלם אותך, יורק עליך. שוגעים. לא מלמדים אותם בסיס להיות בן אדם. אני אומר את זה בהרבה שיעורים שלי. היום ילדים, לא, ילדים לומדים הכל היום בבית ספר. לומדים הכל. לומדים ליבה. הם לומדים ליבה. הם לומדים אנגלית, לדעת yes, no. Why, we, wow. הם לומדים ערבית. הכל הם לומדים. הם לומדים כימיה, ביולוגיה, מתמטיקה, 4 כפול 4, 16. 16 כפול 4, אומר לך, אני לא יודע, אני צריך מחשבון של האייפון. מה הם לא לומדים? ספרות, רומאו ויוליה. הוא צריך לדעת שהוא השקע אותה, השקטה אותו, בסוף הוא מת, בסוף היא מתה, הוא הרג אותה. לא משנה, אמא שאימא שתיהם. הכל מלמדים אותם. הכל מלמדים אותם, אבל לא מלמדים אותם שעה בשבוע, שעה ביום, חס שלום, שלא נדבר על חצי יום, להיות בן אדם. לא מלמדים אותם מה זה אבא ואמא. לא מלמדים אותם מה זה כבוד, מה זה נאמנות, מה זה שם טוב, מה זה מעשים טובים. לא מלמדים אותם. זה עצוב. זה עצוב. לכן אתה רואה דור שלם, ילדים, אתה פוגש אותם ברחוב, הולכים לך פה, בעברתי מעבר חצייה קריית טבעון, ילדים בני 10, 11, 12. שומע, יא בן של, יא אח של, יא כלב, יא בן של, יא זה, יא זה, יא זה. איזה בושה.